אבל בוא נראה, יכול להיות שחבר הכנסת יצחק קרויזר, יושב ראש סיעת עוצמה יהודית, יגיד לי, יספר לנו מה הוא חשב בקשר לנושא הזה. שלום לך, חבר הכנסת קרויזר. שלום אפרת ויובל לכם ולצופים. כן, אז האם אתה האמנת שעד עכשיו הממשלה תצטרך לטפל ולהתעסק במאה חטופים שעדיין נשארים, שעדיין נמצאים בשבי חמאס, מבלי שהיא מצליחה להחזיר אותם? כמובן שאנחנו בוודאי שלא ציפינו לאירוע בכלל שיקרה כמו השביעי לאוקטובר, בוודאי שלא עם ההשלכות שלו עד לרגע זה, אבל מי שדמיין לעצמו שהאויבים מבית ומבחוץ זועקים לחינם לשמיים, יתבחל יהוד וחייבר חייבר יא יהוד, ומיליוני השהידים בדרך לירושלים, וחשב שהם סיסמאות ריקות ויהיה אפשר להסביע אותם עם אפליה מתקנת ועם תקציבים ועם הכנסת פועלים והעברת כסף ושלום ודו-קיום וכל מיני סיסמאות משיחיות כאלו, אז אני מקווה שהוא יתפקח. רגע, למי אתה מתכוון? רגע, למי אתה מתכוון, חבר הכנסת קרויזר? כי למיטב זיכרוני, מי שנמצא בממשלה ומי שמנהל את האירוע ובמשמרת שלו זה קרה, זה ממשלת ימין מלא מלא. אין ספק שגם בממשלת הימין יש עדיין לצערי אנשים שנמצאים בתוך אותה תפיסת עולם, ובוודאי שהתפיסת העולם הזו הייתה שורה ומצאה לה קר פורה אולי במערכת הפוליטית, במפלגות רבות של פוליטיקאים רבים במשך ה-20-30 שנים האחרונות, עוד מימי אוסלו האליזים במרכאות, שמכרו לאזרחי מדינת ישראל, שאנחנו עוד נלך וננגב חומוס בדמשק, או שיש לנו שותפים במוקטה ברמאללה, וסיסמאות של בכירי מערכת הביטחון שאנחנו יכולים לצאת מרצועת עזה או לצאת מדרום לבנון. אבל אתה הולך כל כך רחוק להיסטוריה, חבר הכנסת קרויזר, אתה הולך כל כך אחורה ושוכח אולי שבסוף היה פה תריסר שנים שבהן נתניהו היה פה ראש ממשלה, ראש ממשלת ימין. אתה יודע, זה יפה להאשים עכשיו את, אפשר גם ללכת עד בן גוריון, אבל בוא, כדי באמת לשאול אותך, אתה יודע, אתה נותן פה עכשיו כתב אישום נגד אנשים בימין ובשמאל וכולי, שעשו מהליכים מדינים כאלה ואחרים, אבל בוא, אני באמת שואל, כרגע, 345 יום, איפה הסוף? איפה התקווה? איפה האופטימיות? איפה בשורה לתושבי הצפון שיוכלו לחזור הביתה? קודם כל, בפתח הדברים אמרתי שתפיסת העולם הזו שורה, גם לצערי, אצל בכירים מאוד בקואליציה הזו. כמו מי? מה זה בכירים? חוץ מגלנט. מי עוד יכול להיות חוץ מגלנט? יש גם ראש ממשלה שקוראים לו מר בנימין נתניהו, והוא מוביל את מדינת ישראל, ובכוחו גם לפטר את גלנט וגם להזיז ולשנות את המינויים בתוך צה"ל, כדי להביא סוסים דוהרים שרוצים להכריע ולהשמיד. בוודאי שיש אופטימיות גדולה, צא החוץ על הרחוב, תפגוש את אזרחי מדינת ישראל, תפגוש את המילואימניקים, את המילואימניקיות, חדורי המוטיבציה, מלאי גאווה וציונות שהולכים לקרב ואף משלמים בחייהם, כשהם הולכים וממש מעבירים את העוצמות שלהם מתוך השטח, מתוך הלחימה, החוצה אל עבר עם אזרחי מדינת ישראל, שהם מוכנים, וכפי שאמרתי, גם משלמים בחייהם, כדי להחזיר את החטופים והחטופות. אז בעצם אתה אומר, התפיסה של נתניהו היא זאת שמונעת בין היתר להחזיר חטופים הביתה, בצורה כזו או אחרת, בצורה צבאית או בצורה של הסכם. לא, אנחנו רואים היום שברצועת עזה הלחימה היא לא עצימה. מה שאנחנו היום שומעים את תוכנית האלופים, זו תוכנית שאנחנו מדברים עליה, עוד אני חושב מהרגע שעוצמה יהודית נכנסה לתוך הממשלה הזו, כדי למנוע אירועים כמו השביעי לאוקטובר, כדי שלא נגיע לאירוע כזה, שהתפיסת העולם צריכה להיות שונה ב-180 מעלות. כיבוש, התיישבות, ריבונות ועידוד הגירה, וזה מה שמתכננים לעשות בצפון רצועת עזה, ואני מאוד מקווה שזה מה שיעשה, כי זה אירוע שהוא שובר שוויון. ואני חוזר ואומר, יש שתי מלחמות שכאבו מאוד במרחב הזה שאנחנו חיים בו לאויב שלנו, וזו הייתה מלחמת 48 ו-67. זה לא שב-73 לא הרגנו באויבים שלנו, אלא לא לקחנו את השטח. השטח חזר לבעלים היהודים המקוריים שלו, זה מה שעשינו ב-48, זה מה שעשינו ב-67, וזה מה שנדרש לעשות גם במלחמת... טוב, זה לא חלק ממטרות המלחמה, אתה יודע. בסדר גמור, מי אמר שאי אפשר לשנות ולהתקן אותם, ושמחתי לשמוע, גם כתושב הצפון, וזו אולי הקבילה שלי גם כלפי ראש הממשלה, שסוף סוף הצפון נכנס למטרות המלחמה הזו, כדי להחזיר את תושבי הצפון. אבל אתה יודע, קרויזר, אתה לא חבר אופוזיציה, אתה חבר כנסת. אם אתה חושב שהממשלה לא הולכת למקום הנכון, שהקואליציה לא הולכת למקום הנכון, אתה יכול להשתמש ביחד עם האצבעות של חברים שלך, ולצאת מהממשלה הזאת ומהקואליציה.
לפרק את הממשלה? לא, אנחנו לוקחים את הספינה המפוארת הזו שנקראת מדינת ישראל, עם תפיסת העולם שלנו של עוצמה יהודית למקומות טובים ובטוחים, ובוודאי יש גם השגות בתוך הקואליציה, בתוך ממשלת הימין הזו על אופן הפעלת מערכת הביטחון, על צורת ההפעלה של צה"ל, וגם על הנושא של היום של אחרי, מה אנחנו רוצים שתהיה כאן איזו מדינה, מה אנחנו רוצים לראות כאן, אבל בוודאי שאנחנו, בוודאי שלא ניתן כרגע ליאיר לפיד לשבת על כיסא הנהג של מדינת ישראל, כי אנחנו יודעים שתפיסות העולם שלו חלילה יביאו אותנו אפילו למקומות נמוכים, מהמקומות המאוד מאוד... אוקיי, בוא נתקדם ברשותך גם לנושאים הבאים. האם אתה מוטרד מהטענות, מהערכות, שבעצם משטרת ישראל הופכת להיות משטרה פוליטית? תראה, אני שמח שחבריי שגרים במרכז, לראשונה בחייהם, בגיל 40, 50 ו-60, נתקלים ביד הלא נעימה של גומי אכיפת החוק, משטרת ישראל והפרקליטות, שעוד לעצור מי שמחייב, לעצור שלוש נשים שמחלקות פליירים בבית כנסת, לדעתך זה להרגיש טוב את נחת זורה של המשטרה? כשאתה רואה את התמונות האלה, אתה מרוצה? אני חושב שיש כאן אווירה מאוד מסוכנת, שראינו את אחים לנזק משחירים את מערך המילואים ואת צה"ל ומערבבים אותו בתוך הקלחת הפוליטית, ועכשיו מנסים לעשות את אותו מהלך כלפי משטרת ישראל. חבר הכנסת קרויזר, אבל לפני שאנחנו הולכים לארגון אחים לנשק, לפני שאנחנו בורחים לשם... קודם השישה עשירי ובטח לאחר השביל עשירי. חבר הכנסת, לפני שאנחנו הולכים לארגון אחים לנשק, אני רוצה עוד פעם לחזור איתך לנקודה. אנחנו רואים שלוש נשים, צפינו גם בסרטון, שמראה שהן נכנסות, הן לא פורצות. אם הן היו פורצות, יכול להיות שהדיון היה קצת אחר, אבל הן נכנסות לבית כנסת שהוא פתוח ומניחות פליירים. על הדבר הזה הן נעצרות לתשע שעות, זה נראה לך דתי? אז אני יכול לספר לך, אם אני לא יודע איפה את היית, במאבק נגד הגירוש מגוש קטיף, אנשים נעצרו עוד בהסעה, בדרך להפגנה, לא עם פלייר, לא בהפגנה, וגם לא לאחר שהם אמרו שום דבר כנגד פוליטיקאי כזה או אחר. ראינו לא מזמן גם אישה שצועקת לעבר יועץ משפטי לממשלה ונעצרת בשבת, כאישה דתייה מובלת אזוקה בניידת לתחנת משטרה בשבת. ראינו גם מקרים קשים ולא נעימים של גורמי אכיפת החוק. חבר הכנסת קרויזר, אבל אני יכולה להסכים איתך. אני לא בהכרח אומר שעכשיו, כאשר האג'נדה היא נגד הממשלה, אז אפשר לעשות הכל. וגם שמעתי מפי יושב ראש הוועדה, חוץ וביטחון, חבר הכנסת יולי אדלשטיין, שאומר שאותם נשים פרצו לתוך בית הכנסת, הוא היה סגור, הם לא עשו את זה. תראה, אנחנו ראינו סרטונים שבהם אנשים נמצאים בבית כנסת, אבל אני אנח את זה בצד. אני אגיד שבסופו של דבר, גם ההתנהלות של המשטרה בתקופת ההתנתקות, ב-2005, לפני כ-15 שנים, זה התנהלות שיש להעביר עליה ביקורת. אז בעצם כשאתה עושה את ההשוואה, ואתה לוקח אותנו להתנתקות, אתה בעצם אומר, אוקיי, המשטרה לא התנהלה טוב אז, ואז זה בסדר שהיא מתנהלת לא טוב גם היום, כי עכשיו זה לצד השני. לא, אני אומר שאני שמח לראות שיש אזרחים שיוצאים למחות, כמו במדינה דמוקרטית, ונתקלים בגורמי אכיפת החוק לראשונה בחייהם, ואז הם נורא מופתעים שיש אזרחים שנעצרים על ציוצים בטוויטר מימין, הם סותמים וממלאים את פיהם מים, וכשזה קורה לאנשים מהשמאל, אז הם קמים בקול צעקה גדולה. חבר הכנסת... במדינת ישראל, בסיטואציה שבה אנחנו נמצאים, אנחנו במדרון חלקלק, שבו אנחנו לצערי נותנים לגיטימציה לאלימות, אם זה לזרוק חול על שרים, אם זה לתקוף אותם בדרכה לבית הכנסת, ולצערי אנחנו לא, מקווה מאוד שלא נגיע למעשים אלימים כן. וקשים וחמורים יותר. חבר הכנסת ולדימיר, חבר הכנסת יצחק קרויזר, יושב ראש עוצמה יהודית, תודה רבה לך. טיפה התבלבלתי, כי פשוט המרואיין אחריך הוא חבר הכנסת ולדימיר בליאק. זה לא שאתם דומים או משהו. אתה יכול אפילו להגיד לו שלום. חבר הכנסת מוערך מאוד ועושה את עבודתו נאמנה על הציבור שבחר בו, לוקח את זה כמחמאה. תודה רבה לך חבר הכנסת קרויזר.